יאללה, טוב, שלום, פרק 2 עם שלום, דנה. שלום. מה טוב, אז העניינים? אנחנו פול גז און. היו תגובות ממש. מעולות לסרטון הראשון. אני מזכירה לכל מי שכבר מחכה לפרק השני וכל מי שמצטרפת אלינו עכשיו, מצטרף. דנה ואני בעצם חוקרות את הנושא של פרנסה דינמית, תזוזה באמצע החיים, שינוי כיוון בלי לפחד, יזמות. כל העולם נכון. החדש, כל מי שרוצה לדעת קצת על איך עושים את כל הדברים ששתינו עושות. דנה היא נוודת דיגיטלית מהסוג הכי תזזיתי, שאת בעצם, לא קונבנציונלי, מה שנקרא. איפה את עומדת, כן? ואני עושה את אותו דבר, אבל בלי לזוז. להפך, פחות לזוז. בייחוד עם כל האזעקות פה. אז בעצם אנחנו אמרנו שנמשיך לחקור ולספר על התובנות שלנו. סתם רק נחזור ככה לחבר לפרק הקודם. איך הרגשת אחרי ההקלטה הקודמת? וואי, היה לי ממש ממש כיף. יצאתי, זה מסוג המפגשים האלה שאני כאילו הכי נהנית, כי אני יוצאת אחר כך באנרגיה. כלומר, נכנסתי כזה, וואי, לא יודעת איך יהיה, וכזה, אני לא רגילה כבר לדבר למצלמה, או בריאיון, או בזום, או לא משנה, כל שיחה. ולהעלות משהו גם לרשת בכלל, אז כזה, באתי כזה טיפה לחוצה, מה יהיה, על מה נדבר, אם יגמרו לנו נושא שיחה או לא, תמיד יש, אם תהיה אזעקה ופשוט באמצע? חטאתי ממש בכן, כן. אז יצא מעולה, ממש ממש נהניתי, אמרתי וואו, זה אדיר, ושווה להמשיך, וגם היו אחלה פידבקים, אז אנחנו נמשיך. כן, בדיוק. אז בעצם מה היה אדיר כל כך? ששתינו מתוך המצוקה, ואני רגע עושה ציר הזמן. כן, אמרנו, בואי רגע נפרט את הנקודה שבה אנחנו נמצאות עכשיו, כי לשתינו זאת נקודת פריצה, והיא לא מובנת מאליה, ושתינו עבדנו מאוד מאוד קשה כדי להגיע לאיפה שאנחנו נמצאות, ואפילו יש לך חדשות במסע שלך, אז אולי נפתח בזה. כן, מטורף כאילו שעברו שבוע, לא משנה, כמה ימים, וכבר כאילו קרו מיליון דברים בין לבין. אז חדשות טובות הן שמצאנו רכב, קנינו ואן, שהוא כבר מאובזר, ואנחנו הולכים לגור בו, וזה חדשות ממש טובות, ואיזושהי הקלה גדולה שכבר יאללה, יש לנו את זה, כי זה כאילו אבן מפתח בחיים שלנו, שאנחנו חיכינו לזה ממש, וחיפשנו מלא מלא מלא, והמון זמן גם השקענו בזה, ואנחנו כבר רוצים, כמהים להיות בדרכים שוב, ולחזור להמשיך מאיפה שעצרנו, כי כבר טיילנו חצי שנה, אז, וגם זה מרגש לאבזר משהו מחדש, לקשט, לסדר אותו כמו בית שיהיה שלנו, אז זה כיף מעולה. אז עכשיו ומרגש. כולם שאלו אותי, אבל איך היא מתפרנסת? אז הסברתי שיש כמה עוגנים. כשאת מטיילת בחו"ל הרבה זמן, אנחנו קוראות לזה מסע, זה לא רק לטייל, זה ממש לייצר את העוגנים של עצמך במציאות משתנה, ומישהי כמוני שחיה בישראל, למי שלא יודעת, דנה כרגע בצ'ילה, ובמסע משנה חיים שנמשך כבר הרבה מעבר לחצי שנה, רק שחצי שנה טיילתם, אנחנו כבר וכמו... שנה וחצי מחוץ לישראל, בדיוק, כן, עם הדרכים. והרעיון הוא לחקור את התרבות הזו שישראלים כמעט ולא מכירים, ולהנגיש אותה, ולעשות בתמונת ראי את מה שאני עושה עבור נשים שיוצאות לעצמאות ומרגישות שהקרקע רועדת להן מתחת לרגליים, ובעצם יש עוגנים, ואפשר, וזה צעד צעד, נכון? זה משהו הכי הכי, נכון, כמו שאמרת, מיום ליום, לא ללכת רחוק, זה נורא גדול, אז מה להתחיל הצעד הבא? בקטן. נכון. אני חושבת שאני בן אדם מתכנן, אז אני מאוד אוהבת לדעת. ויש המון המון חוסר ודאות במסע הזה, נקרא לזה ככה, או בשינויים שאנחנו עושים בחיים, או שינויים שאני עשיתי. אז כמה שיכולתי לפני, ניסיתי לתכנן. קודם כל, הזמנו כרטיסים 8 חודשים מראש. אז אמרנו, אוקיי, יש לנו עכשיו 8 חודשים שאנחנו יודעים שיש לנו מטרה ממש ממש ברורה, וזה לחסוך כמה שיותר, כי כל שקל בארץ שווה פה הרבה כסף בדרום אמריקה. אנחנו כבר בפער שהוא טוב, וגם יש לכל שקל משמעות מאוד גדולה. אז למה? דבר ראשון, כי הכסף פה שווה יותר. כלומר, אבל הכסף... מעבר לזה, את לא תרוויחי באותה עבודה, זה כאילו זו ההזדמנות שלך לעשות בעבודה מערבית נכון, את בטח, בטח. אמ, אז באמת,
אני חושבת שהיתרון הזה שיש לך איזושהי מטרה, שאת יודעת, כלומר, לאן הכסף הולך, או למה הוא ישמש, שזה נותן לך איזשהו, נתן לי איזשהו דרייב. אז קודם כל, זה לצד חסכונות. כאילו, הרבה גם שאלו אותי, אני העליתי סרטונים, מי שאחר כך רוצה להסתכל באינסטגרם שלי, יש שם סרטונים של כמה עולה לנו לטייל, כמה עולה לנו בחודש מחיה בדרכים. ואנשים יהיו מופתעים, והיו מופתעים, שזה הרבה יותר זול ממה שגם אני חשבתי, אוקיי? ורק אחרי שאנחנו חיים את זה, ואני ממש ספרתי, חישבתי ורשמתי כל שקל שהוצאנו, כדי לראות בערך כמה יצא לנו מחיה לחודש. ואז לפי זה אני גם יודעת, אוקיי, זה המינימום שאני רוצה להרוויח, שלפחות יכסה לי את כל ההוצאות. כלומר, אני בנטו אפס, מאזן אפס. אז זו הייתה המטרה השנייה שלי. כלומר, המטרה הראשונה הייתה לצאת עם כמה שיותר חסכונות מהבית, שזה תהיה לנו איזושהי נחיתה רכה, וגם נרגיש איזשהו לחץ. מה גם שההוצאות הגדולות הן היו לקנות רכב, כלומר, כן היה לנו הוצאות שהן גדולות, הן משמעותיות. אז ידענו שאנחנו צריכים איזושהי כמות, איזשהו סכום לא קטן שיספיק לשנינו. עכשיו, שנינו אנשים לא בזבזנים, יש לנו איזשהו סינכרון ממש טוב, אנחנו מאוד דומים בזה. עכשיו, מצד אחד אנחנו לא בזבזנים, מצד שני אנחנו גם לא רוצים להתקמצן על כל דבר, אנחנו כן רוצים לצאת לשתות קפה בבתי קפה פעם אבל החיים שלנו הם די דומים למה שהיה, סליחה, בארץ, פשוט בחו"ל, כלומר אני לא במוד טיול אה, בקטע בזבזני, שופינג בחנויות, אני אוהבת, אבל בקטנה. וגם כשאנחנו מסתובבים עם רכב, זה מצד אחד יותר קל, מצד שני יש מקום מוגבל. זאת אומרת שאני לא יכולה גם לקחת כל מה שאני רוצה, מתי שאני רוצה. יצא לכם אז לשלוח חבילה לארץ, כמו שעושים בטיול לא, מוצ'ילרים? אפילו לא. לא, כי זה לא. טיול ואני אחר, כי זה חשבתי על זה. משהו אחר. נכון, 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 כי זה ממש, אני חושבת על זה כמו דרך חיים. אני נורא רוצה לייצר איזושהי שגרה גם, כמו שהייתה לי בארץ, בגלל שאנחנו כל רגע במקום אחר, כרגע אנחנו סטטיים תקופה, אבל כשאנחנו זזים ממקום למקום, אז השגרה נורא משתנה, אנחנו גם שעות בדרכים לפעמים, פתאום אין את מה שהיינו רגילים, אנחנו צריכים למצוא פתרון אחר, למשל לכושר, אם היינו במקום ליד מתקנים, או אם זה מקום או מזג אוויר משתנה, כן? אז נורא צריך להתאים, וזה מאוד מאוד קשה לייצר שגרה בדרכים, אז יש כאילו, אני מנסה כמה עוגנים שיהיו לי קבוע, כדי לייצר איזושהי המשכיות ואיזשהו אופן של התמדה, ומשהו שעושה לי טוב בסוף. כי למשל אחד אה, העוגנים שסיפרתי, וגם את נגעת בזה בפעם הקודמת, זה העצירה במקום שיש את העונה של הישראלים, בפוקון, אצל המשפחה של עידן. את יודעת, תפרתם שם איזה, מה זה היה, 3 שבועות, נכון, 4 שבועות של בלי הכרה, עבודה ללא הפסקה. זה היה חודשיים, כן. חודשיים, אוקיי, אז כאילו, זה היה חודשיים. זה עוגן אחד אחר שדיברנו עליו היה עבודה בדוכנים, שזה רעיון שנפתח לכם באותו, איך אמרת, במקרה הבאתי את השטיח הזה, אין מקריות, ושטיח זה, נכון. אפילו אני יודעת על מה את מדברת, שיש ככה כמו מפה יפיפייה, שבאמת יצרתם איזשהו מקום עם אווירה. ואז התחילו גם להתעניין בכם אנשים שרצו ספונסר שיפ, ונהייתם מוכרים. זה ממש כמו איזה נפתחים דברים שלא חשבנו עליהם, אם אנחנו מספיק גמישות להגיד, אוקיי, לא תהיה לי ודאות, אבל גם יבואו דברים טובים. אז אני חושבת שגמישות זו מילה, כאילו, מילת מפתח, מה שאמרת, כי הייתה לי כוונה, אוקיי? אני רציתי להרוויח כסף בדרכים, אבל בפנטזיה שלי, או במה שאני חשבתי שיהיה, זה יהיה איזשהו משהו אונליין, איזשהו שירות שאני אציע, איזשהו ייעוץ, איזשהו, לא משנה, כל דבר שאני יכולה לתת מסל הכלים שלי, מול עבודה בארץ. אבל מה קרה? החיים קרו, הבנתי שפחות היה לי נוח באותה תקופה שבאופן שבו טיילנו. גם הכל היה לי חדש ולא ידעתי כלום, איך יהיה וזה. אז כאילו, אני הצרתי כוונה, אוקיי? אני רוצה להרוויח כסף בדרכים וככה להמשיך לטייל. ואז באה ההזדמנות, אוקיי? זיהינו את ההזדמנות, הייתה פה הזדמנות להקים דוכן של קפה ערבי, בסטייל כזה שלנו, ישראלי, ערבי כזה מהמזרח, ו, וזה גדל וגדל וגדל, וכיסה לנו את ההוצאות החודשיות. אז אמרתי, אוקיי, אני רציתי משהו אחד, קרה משהו אחר, אבל התוצאה בסוף הייתה אותה תוצאה. כלומר, הרווחנו כסף בדרכים כך או אחרת. עכשיו הכוונה היא להגדיל את זה, וגם משהו
שיבוא יותר מהתשוקה שלי, משהו שאני אהיה יותר כאילו מחוברת אליו. בוא ברור. נגיד ככה, שיבוא מהנשמה שלי. תראי איזה אה, יופי שאת נמצאת לך בדרכים כמו עפיפון שהחוט לאדמה הוא מאוד רופף, מדי פעם יש איזה הערקה, מדי פעם, כן, אבל זה מאוד דומה למישהי שבונה עסק בעשר אצבעות בזמן מלחמה. כאילו מבחינתי המלחמה הזאת היא בעיטה בתחת למי שישבה על הגדר והתלבטה והתלבטה, אין עכשיו מה להתלבט. אז זה מאוד, אני מאוד אוהבת את המחשבה הזאת של אני עושה משהו בפעם הראשונה. למה אני מצפה מעצמי להצליח בכל התחומים, מיד, בלי עזרה, בלי... למה? איזה מין מחשבה הזויה זאת, שכמו שאת אומרת, יצאתי וחשבתי, מה ידעתי? לא ידעתי כלום. בעצם עכשיו את מתחילה, עכשיו, כמו דייקת את הרכב הנכון, דייקת את העוגנים, עכשיו את יכולה להגיד, אוקיי, נגמרו ההכנות, אני מתחילה את הטיול. זה הגיוני. אני- גם זה ממש נכון. א', אני יותר מדי יש ציפיות, אני חושבת אני ממש לא היחידה, אבל אני מאוד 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 מצפה מעצמי, דורשת מעצמי, כלומר, וגם אני אומרת, וואי, יש לך כאילו מלא ידע בתחומים מסוימים, יש לך מקצוע מאוד מאוד נחשב, יכולה לעזור למלא אנשים, ומה, כאילו, יש לי כל מיני קולות קטנים בראש שאומרים לי, כאילו, איך את עושה ככה ואיך את עושה אחרת, ולמה את לא עושה את זה ולמה ככה. ואני מאוד קשה עם עצמי, אבל מה שכן, באמת למדתי לשחרר מצד אחד, ומצד שני, זה שאנחנו כאילו רק מתחילים מעכשיו, אוקיי, מעכשיו יוצאים בדרך כמו שצריך, זה גם כאילו חוטא לדרך שעברנו. כי אנחנו עברנו בתוך התהליך הזה והדיוקים, וואי, עברנו כל כך הרבה ברור, אני עליות לרגע וירידות, לא זה ממש רכבת הרים. כן, חשוב מאוד שאת דייקת אותי, שאני אני אומרת, יודעת. ההכנה הזו היא הכרחית. זה כמו להגיד קומפוסט. את לא יכולה להתחיל לגדל בלי שהכנת את הדשן ואת הקומפוסט שלך, ואת האדמה ואת כל הדברים, סידרת כמו בתיה עוזיאל מהזמנים שלי, של הכינותי מראש, את רואה את כל המוצרים מסודרים. ממש. לרגע לא, את יודעת, מקטינה, אבל נורא חשוב גם להגיד ממרומי הניסיון, שהציפייה היא לפעמים קצת מחשקת, היא עוצרת אותנו, כי אנחנו צריכות להתאים את התוכנית שלנו כמו שלבי מיקרו כאלה. יש את כמו שאמרת, 8 חודשים של עד שיצאנו, יש את החודשים שיצאנו ובהתחלה היינו באירופה, ואחר כך עברנו לפה, אחר כך קנינו את הרכב. נכון, אני פשוט מאוד מאוד רוצה שנשים ואנשים יצאו מפה עם טיפ ועם ערך מעשי של אל תעשו טעויות שאפשר להימנע מהן. אם עכשיו אנחנו מתחילות לחפור לעצמנו ולהוריד לעצמנו, זה כל כך מיותר, חבל. נכון. אני חושבת שלפעמים הפער בין מה שאנחנו, בין איפה שאנחנו עכשיו למה שאנחנו רוצים להיות, או רואים איך אנחנו מדמיינים את עצמנו, הוא נורא גדול והוא גדול מדי, ואני יופי. חושבת שזה זה רק מעורר כאילו גם חרדה, גם תסכול, גם איזושהי הלקאה עצמית. נכון. והקטע הוא שאני גם מגלה על עצמי, זה רגע שנייה לפעמים לעצור, ושנייה להסתכל על הדרך שעשינו, ווואלה, מה כבר כן עשיתי, ואז פתאום אני מסתכלת אחורה, ואני אומרת, וואי, כאילו, חתיכת דרך, עשית מלא, עשית מלא, שברת לא יודעת מה, מיליון תקרות. אמ, ואז זה נותן לך איזשהו, כאילו, מצבר, וגם שנייה רגע להיות טובה עם עצמך, זה מה זה קל להיות רע עם עצמך, כן. אני עם עצמי גם לפעמים. אז כאילו זה איזושהי נקודת אור. אני יכולה להגיד לך, זה נורא, זה מזכיר לי שרק התחלתי כזה עם העסק של התזונה שפתחתי, אז אמרו לנו כזה בליווי עסקי, כל בוקר תפתחו כאילו בוואטסאפ הודעות כזה מלקוחות שכתבו לכם שהיו מרוצים או תודה וזה, ואז ייתן לכם איזשהו חיזוק פנימי, ועם זה תצאו כאילו לשיחות הבאות שיהיו לכם עם אנשים שמתעניינים בשירות. וזה ממש כאילו ככה, זה עושה טוב, אני אומרת, אז הרשימה של הדברים, או לפעמים אני עושה כזה סיכום שנה, לא לפעמים, אני עושה את זה כל שנה, אבל אני עושה כזה ממש, כאילו, מה השגתי בשנה הזאת, או לא השגתי, איפה הייתי, מה עשיתי, איזה דברים שרציתי לעשות עשיתי, ואז אני אומרת, וואו, איזה שנה מטורפת הייתה לי, וזה כאילו מראה לי את כל הדברים שכן עשיתי, ולשים את הפוקוס על מה כן, ואז פתאום הפער לא נראה כזה גדול ומאיים, ונראה לי שהוא משהו אפשרי. ואז להתרכז רגע, מה הדבר הבא, מה הצעד הקטן שיעזור לי, ייתן לי איזושהי דחיפה קדימה, לעשות את ההתקדמות הקטנה הזאת, שתתחיל איזשהו כדור שלג של
מומנטום. בעצם אנחנו מדברות על ניהול עצמי, שאנחנו יכולות להגיד שסממן מאוד גדול של העולם החדש, זה שאני לא מצפה מהמנטורית שלי, מהבוסית שלי, שהיא זו שתניע אותי ותזיז אותי ותייצר לי מטרות. אני מייצרת את המטרות עבור עצמי, אני גם מייצרת את המשימות שלי ואת ההרמות. אז אחת הפעמים שדיברנו, ואת אומרת גם כאן, אני רוצה שהדבר הבא יהיה מחובר לתשוקה שלי. הוא ילכד כבר את היכולות שלי, את הניסיון שלי, את התובנות שהן ספציפיות שלי. אם את זוכרת, בעבר דיברנו על קבוצה מאוד מסוימת שאת יכולה לתת לה מענה, כי זיהית שאין מענה לדברים שאת ביקשת, אני כבר לא בדיוק יודעת אם זה מתאים לך גם היום, אבל אני מאוד אוהבת לכוון נשים להיות מאוד נישתיות. הפחידו אותנו ואמרו לנו, את מאבדת ככה לקוחות כשאת בוחרת פלח צר, ואני אומרת, לא, היום זה בדיוק הפוך. תהיי הכי את. תהיי הכי אותנטית ונאמנה לעצמך של לפני שנתיים, כשרצית שמישהי תלווה אותך ותיתן לך את כל מה שאת יודעת היום לתת. נכון, כי בסוף אנחנו יודעים הכי טוב. עכשיו יש גם תנועה כזאת מאוד יותר ברורה של כזה להקשיב לעצמך, וכבר תם עידן המנטורים, מה שנקרא, ואני חושבת שבסוף זה להתחבר שנייה לעצמך, וכשאנחנו בשגרה של החיים זה יותר קשה לעשות. אני יכולה לראות את זה על עצמי, שאני יצאתי רגע מהשגרה של העבודה, אחרי העבודה, ערב, מה עושים וזה, תחביבים, ופתאום נהיה לי ריק נורא גדול. אז הוא התמלא כשהיינו בדרכים, וכל פעם יכולתי לתכנן איפה ניסע אחר כך, ומה נהיה פה, ואיפה נשם, איפה זה, ולהכיר אנשים, כל הזמן גירויים חדשים. וכשחזרנו להיות סטטיים באיזשהו מקום, אז פתאום הריק הזה, אז שוב אני כאן, אל תשכחי אותי, כאילו לא, בוא נגיד, כיסית אותי קצת בחול, אבל אני עדיין פה, ופתאום הבור היה יותר גדול. ואז כשאת כאילו פנויה יותר, או נגיד עכשיו זה קורה לאנשים בתקופה הזו של המלחמה שהם בבית, וואו, כאילו פתאום התפנה מלא זמן, לא, לטובה או לא רק לרעה, התפנה מלא או זמן, את איזשהו גם ריק, פתאום, איפה העבודה שהעסיקה אותי והגדירה אותי ומילאה את כל יומי? איפה? איפה? את לא יכולה זה לעשות כלום. את בהקפאה. נכון, וזה נורא נורא קשה. כאילו, פתאום להגיד, שנייה, מה אני באמת רוצה? או מי אני באמת? כי אני תמיד ידעתי שאני עובדת ממש טובה. כאילו, אני יכולה להגיד לך, תמיד אומרת, אני שכירה מצטיינת, אני עובדת החודש, מה שאת רוצה, אני מגדילה ראש, פרפקציוניסטית, בין אם זה בעבודה, כאילו, כקלינאית תקשורת, או בעבודות שהייתי כסטודנטית, לא משנה, בחנויות, בקופה, ווטאבר. וכשאני לעצמי, וואלה, אני זורקת, אני לא עושה, אני לא יושבת, אין לי משמעת, אין לי רצון, אין לי, לא יודעת מה, מלא דברים, ואני אומרת, רגע, אבל איפה עובדת החודש שהייתה פה? למה בשביל אחרים אני עושה מעל ומעבר, אבל בשביל עצמי אני די מזניחה? אה, ואני חושבת שזה גם רגע שנייה שם לי מראה לעצמי על כאילו, על כל הצדדים שיש בי, כי יש בי כל מיני צדדים, ולפעמים אני ככה, לפעמים אני אחרת. אם זה משהו שנורא מדבר אליי, אני all in, אם זה משהו שקצת פחות, רגע, אני חצי כוח שם, או לא עושה בלב שלם, אבל זה מין, נקרא לזה תורת הדיוק הפנימי, כאילו, שזה לוקח גם זמן, כי זה לא ברגע, אבל זו זה מתנה, מאוד, אני קוראת לזה אומנות כן. הדיוק הפנימי, זו מתנה להכיר נכון, את עצמי ולייצר אומנות שהיא לא שכלית והיא לא לינארית והיא לא מושפעת ממשהו בחוץ, היא פשוט הדבר הכי שלי, כמו שאני אומרת, מה רק את יכולה לעשות? אני רוצה גם להגיד על מה שאמרתי, תם עידן המנטורים, עדיין אין לזה מילה, בדיוק מישהי אמרה לי, את חייבת למצוא מילה אחרת למנטורשיפ, די כבר עם זה, אבל מסכימה. סיסטרית שמלווה אותך, שהיא הייתה רגע לפני זה במקום שלך, או איך אמרת פעם קודמת, תמצאו מישהו שהוא לאו דווקא עושה בדיוק את מה שאתם עושים, אבל הוא עושה משהו באותו תחום, והוא קצת לפניכם. אני שנים חטפתי על נכון, הראש בזה שאני לומדת משהו וישר אני רצה ללמד אותו ואני אומרת, תקשיבו, אני סטאג'רית, אני לא המומחית הכי גדולה, אבל זה טרי לי, זה טרי אצלי, ואני יכולה נכון, להגיד לכם איך אני עקפתי כל מיני דברים. כלומר, מבחינתי המודל הזה של להיות סיסטרית, לך ולכל המלוות שלי, נכון, זה מודל שהלוואי שהייתה מישהי שהייתה לוקחת אותי תחת חסותה ואומרת לי, תקשיבי, אני אחסוך לך, פה את לא חייבת, פה זה קצת מפחיד, אבל זה תכף עובר. על ציר הזמן את אני גם, נמצאת ממש קרוב ל...
רונה, החברה שלנו, נכון. קוראת לזה שקל למאה, שכאילו, את לא יודעת מתי תהיה המסה הקריטית, והופ, עברת שלב. את צריכה ממש ממש מלא כוחות ואנרגיה, ולמצוא כל הזמן מה ירים לך אוויר מתחת לכנפיים. נכון, זה גם לא רק שאת כאילו, שזה טרי לך בראש, כי את היית כאילו שנייה רגע אחד לפניי, זה גם, את יותר קרובה אליי, הפער בינינו הוא לא כזה גדול, הוא בין מישהי שמלווה מישהי שהיא ברגע לפני. הפער הוא לא כזה גדול, ואז זה גם נראה אפשרי, וגם פחות כאילו יומרני. כלומר, היא איזה כאילו שקלית ענקית כזאת, מנכ"לית, לא יודעת מה, ואני בכלל רק אתמול התחלתי. אז זה תחשבי שהפער אבל קצת יותר שבעבר קרוב, תרבות ההערצה לא אפשרה לאנשים נכון, לסמוך עליי כי אני חדשה. זה כמו רופא נכון, מתחיל, רופא יותר ותיק, עם יותר ניסיון, אבל נכון, הניסיון היום מתבטל, להפך. המהות השובבה והצבעונית והאותנטית שחיפשתי ומצאתי לבד, זה הרבה יותר קונה היום אנשים. השתנו הדברים. נכון, תקחו את הראש. נכון, נכון. ויש לזה יתרון מאוד גדול. וגם זה מהות המילה כאילו סיסטריות, אני חושבת שכאילו, זה באמת איזושהי אחווה, איזשהו משהו, זה יותר מחבר, יותר קרבה, אוקיי? מה זה סיסטר? כאילו, אחות, כמו אחות גדולה, נכון? אוקיי? כמו מישהי אז שהיא זה לא... בעדך, אני קודם כל בעדך, ואם אני לא אדע את התשובה, אני לא אחרטט לך, אני אגיד לך, לכי לזאת וזאת, היא יודעת יותר ממני, מה קרה? מה מהמם, הבעיה? להפך, אני גם אומרת, תהיי נישתית, זה מתחבר לתחילת השיחה, ככל שאת יותר נישתית, נכון, את מוותרת על חלק מהדברים, אבל את בונה אמינות, והדור של היום הוא קודם כל בעד אמינות. אל תמכרי לי לוקשים, ואל תהיי אינטרסנטית, תהיי בעדי, ותגידי לי כמו שאת רוצה שיגידו לך, ואז האחווה הזאת נכון. היא נורא בונה לטווח ארוך, כי אז אני יודעת שיש לי ראש שקט. מצאתי אותך, כמו שאז אמרת, שאני יכולה להניח את הראש, אבל מישהי אחרת אמרה, שכאילו יש את המומנטום הזה של, את אומרת, שחררתי, זהו, מה שהיא אמרה, סבבה, ואת יכולה לסמוך על עצמך שעשית החלטה נבונה, מושכלת, על סמך האינטואיציה שלך, כי את מכירה את עצמך, וזה משתלב, ומה שאמרת, שאת חווה את כל המצבים שלך. אז את גם יודעת נכון. להגיד, אני בטוחה, עד רמה מסוימת, אבל אני יודעת שהחלטתי על סמך איזושהי תחושת בטן, שהתחושת בטן שלי בנויה על הזהות האמיתית שלי. כי הלכתי את הדרך. מאוד מאוד אמיץ, אבל גם מאוד מאוד מתגמל. כן. ונכון, זה איזושהי הקשבה כל הפנימי, כי לא משנה גם מה יגידו לך לעשות, כן צריך ככה, צריך אחרת, או תקשיבי, זה לא טוב מה שאת עושה, את צריכה לעשות ככה. בסוף את יודעת, בוא נגיד, את יודעת הכי טוב גם מה עובד לך, או מה נכון לך, או רגע, זה לא הקול שלי, זה לא, ככה אני לא מתבטאה, זה לא הצורה שלי, זה לא מה זה לא שאני יושב מרגישה עליי. בנוח איתו. ואז האנרגיה גם שתבוא עם זה, שאת מוציאה אותה החוצה, אז זה בסוף מה שיגיע לאנשים אחרים, ומה שאנשים אחרים יקבלו. נכון. אז הכל מתחבר להכל, ואני חושבת שיש פה תנועה חדשה ומרגשת. אני חושבת שיש פה תקופה לא קלה, אבל שיש בה פוטנציאל מאוד מאוד חיובי וטוב לאנשים להכיר את עצמם, כמו בקורונה. בסוף זה היה תקופה מטלטלת, אבל אנשים צמחו משם, העולם השתנה, הוא כבר לא כמו שהוא היה קודם. אנחנו עושים ראיונות בזום, ראיונות עבודה, עושים עבודות מרחוק, לא צריך להיות קרוב לבית, אז דברים השתנו, אנשים צריכים להתאים את עצמם. אבל ברגע שהם יודעים בדיוק מה המצפן, זה יהיה יותר קל. ואני חושבת שזה משהו שצריך לגלות כל אחד. אז מה את מאחלת לעצמך בשלב הקרוב, שאת אומרת, גם עבורך דברים עכשיו ייפתחו וישתנו? כאילו, מי יכולה לדמיין שאחרי הקורונה, אוקיי, אחרי הקורונה עברנו קו פרשת המים, עולם חדש, אבל עכשיו את אומרת, גם זה עוד עולם חדש. את יודעת, זה קשה להתרגל לכמות של נכון, השינוי. כי עכשיו הקצב הוא ממש ממש מהיר. הקצב שהאירועים הגדולים קורים בעולם, הוא כבר לא פעם בעשור, הוא כל כמה שנים, כל שנה, כל שנתיים כבר, זה מצטמצם. אני וזה חושבת דורש שבאמת, מאיתנו, סליחה, מה? אני אומרת, וזה גם דורש מאיתנו לעשות את ההתפתחות בקצב יותר מהיר.
שבעצם זה נשמע אולי מפחיד, אבל לפחות לי זה הרבה יותר מתאים. אני הרגשתי מאוד תקועה, שמאוד האטו אותי. כל הזמן אמרו לי, רגע, תחכי לכולם. אני כזה, למה? נכון. בא לי, אני יודעת תמיד שאני יכולה. הקדמת את זמנך, נכון? כי אני רואה אולי, אני אוהבת לתכנן אמרתי, אני רואה שני צעדים קדימה, את רואה 10 צעדים קדימה. כן. אה, כבר אז, בגלגול אז קודם, הבא של הדבר. אז קודם כל זו מיומנות שנרכשת, לא נולדתי כזאת, כולם להירגע, אני לא מיוחדת, פשוט השקעתי בזה המון המון זמן. מאוד עניין אותי תמיד החידושים, אז כמוך, גם אני עבדתי בזה, ואני חושבת שאני רואה אותך כמישהי שממש מדווחת מהעולם החדש, מגמות חדשות, את פתוחה ומעדכנת מכל מיני ערוצי תקשורת שאני לא מכירה. אז באמת אני ממליצה שכמו שאת אומרת, כשאת תמציאי את הכובע המקצועי שעוד אין לו שם, ותספרי לנו עליו ותהיי הדבר הזה, אז מאוד, אני חושבת שזה יעשה לך הרבה שקט. אני מאחלת לך שבאמת כל הקונסטלציה שבנית היא כמו משרתת את הדבר שרוצה להתגלות דרכך. עד כדי כך שזה כמו, זה רק התירוץ. הלנסוע והאהבה, ואותו דבר אני מאחלת לכל מי שאני מלווה, ושאני רואה כמה קשה לה לפרוץ, כי כמו הרעו את התנאים, שתמצא את הדרך שלה ותתרומם, להפך, יש אנרגיה מאוד תומכת כרגע. ושוב, אפשר תמיד לעקוב אחרייך, אחריי, ולראות מה אנחנו עשינו ואיך אנחנו התקדמנו. נכון. אני חושבת שזה, קודם כל, שנייה להרגיע, להיות כזה המרגיעה הלאומית, וזו תקופה שהיא יכולה להיות טובה אם נתעל את האנרגיה שלנו לשם, ונתמקד גם בסוף בעצמנו, בהתפתחות שלנו, באיזה קול אנחנו רוצים להביא לעולם. כמו שאמרת גם קודם, החיים קצרים והשינויים קורים מהר, ובסוף אנחנו רוצים לנצל את זה בצורה הכי טובה. ולהרגיש מלאים, להרגיש מסופקים, להרגיש חלק מקהילה, או להביא את הקול שלנו לתוך איזושהי קהילה של נשים, של נשים, של סיסטריות, ו, ולייצר את הקבוצה הקטנה שלנו, ש, שנמצאת בעולם, ולהרגיש איזשהו חיבור אמיתי, ודי עם כל הפייק הזה, וגם אני הכי קל לי לצלם סרטונים שהכל טוב ויפה, ואיך זה היה אמור להיות, וגם די, זהו, צריך להביא כבר באמת את עצמנו בצורה שהיא נקייה, ובאמת מה שאנשים רוצים לשמוע שורה תחתונה, בלי לזייף ובלי כאילו לייפות. וגם זה אני חושבת שמה שיוצר חיבור אמיתי בסופו של דבר. כמו שאנחנו מדהים. מדברות, אני מספרת לך את הדברים הטובים ואת הרעים הכל ביחד, כן? זה תמיד מהול אחד בשני. בדיוק, בדיוק. תודה, יאללה, בהצלחה, ונשתמע. תודה לירני. נמשיך לעקוב. עד הפרק הבא. ביי. ביי.